4, 3, 2, 1, גו. 150, שמאל 5. שמאל 5. 200, ימין 5, לתוך שמאל 4. לתוך ימין 5. לתוך שמאל 4. לתוך שמאל 4 ארוך. 30 שמאל 5, 30 ימין 5. חמישים שמאל 4. תוך שמאל 3. ימין 3. ימין שמאל. תוך שמאל 4. 100. שמאל 5. לתוך ימין 5 ארוך. 200. שמאל 4 ארוך. 50 שמיים. שמיים לימין 5. ימין 50. שמיים ימין 5 לימין 2. לתוך שמאל 4. 150 ימין 3. ימין 3 לשמאל 4. לתוך ימין 5. תוך ימין 5. 150 שמאל 5. ימין 2 ארוך. לשמאל 3. שמאל 3 לעלייה. 100. לתוך שמאל 3, לתוך ימין 3. לתוך שמאל 3. 80 שמאל 2. לתוך ימין 3. 50 ימין 2 נסגר. ימין 2 נסגר. לתוך שמאל 3. 100. שמאל 3. להצמד לשמאל. לתוך ימין 4. ארוך. לתוך ימין 5. 100. שמאל 4. בקפיצה. 100. שמאל 2. לתוך ימין 2. לתוך ימין 3. ימין 3 לתוך שמאל 4. 80 שמאל 3. 50 שמאל 4. 100 ימין 5 לתוך שמאל 5. לתוך ימין 5. 100 שמאל 5 לתוך ימין 5. ימין 5. 50 שמאל 2. 50 שמאל 2. לתוך שמאל 4. לתוך שמאל 5. לתוך ימין 4. 300. שמאל 4. לתוך שמאל 4. לתוך שמאל 4. 50 ג'אמפ צמד שמאל. 100 שמאל 5. לתוך שמאל 5. לתוך שמאל 2. לתוך ימין 5. לתוך שמאל 5. 50 שמאל 3. 100 ימין 5. 50 שמאל 4. 50 ימין 4. 100 ימין 2 ארוך. 100 שמאל 5, שמור ימין. 150 שמאל 5 ארוך לתוך ימין 4.
לתוך שמאל 3, לתוך ימין 4, 150 שמאל 3 ארוך, נסגר, תוך ימין 4, ארוך, לתוך שמאל 5, 50, ימין 2, זהירות, ירידה לתוך שמאל 2, שמור מרכז, 50, ימין 3, 80, שמאל 3, 50, שמאל 4, לתוך שמאל 3, שמאל 3, לתוך ימין 4, לתוך ימין 4, 80, ימין 2, מעבר לססל, 100, ימין 4 בירידה, לתוך שמאל 4, 100, שמאל 3 נסגר, לתוך ימין 1, 150, שמאל 2 ים, לתוך ימין 5, שמאל 2 ים, שמאל 2 ים, תוך ימין 5 לתוך שמאל 2 בעלייה, שמאל 2 בעלייה, 80, ימין 3 ארוך, 50, שמאל 5, שמאל 5, 80, שמאל 5 ארוך, שמאל 5 ארוך, 50, ימין 5 נסגר, לתוך שמאל 2, שלט, לתוך ימין 5, 50, שמאל 4 ארוך, 80, שמאל 4 ארוך, 80, ימין 5, 150, ימין 3, לתוך שמאל, לפיניש,